עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. ערב טוב, תודה רבה לך. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, מכיכר הבימה בתל אביב, ערב טוב גלעד צביק. ערב טוב. כמה התרגשת מאחד את בנימין נתניהו על זה שמציעים את שמו ים אחד עם מוחמד בן זיאד מהאיחוד האמירויות לקבלת פרס נובל לשלום? אני אתרגש כשאני אחשוב שבאמת מישהו ישקול לתת להם, כמו ששקלו לתת לטראמפ. זה לא תנצים, כן. כמו שאמרו שאולי ייתנו לטראמפ, בסוף נתנו לזה ארגון מזון או איזה שקל כלשהו. אנחנו רואים את הציוץ פה, נתניהו מועמד לפרס נובל, זוכה פרס נובל לשלום, הלורד דיוויד טרימבל הגיש היום את מועמדותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו לקבלת פרס נובל לשלום, יחד עם השייח מוחמד בן זיאד, זעיד יורש העצר של אבו דאבי. הדגלים השחורים יפגינו, לא? נגד, אם מישהו יעז בכלל. אני אומר, לא נשפך פה מספיק דם, אני לא רואה סיכוי לשלום. כן, אין מספיק אוטובוס. אובמה, רק כי הוא נכנס לבית הלבן, הוא קיבל פרס. כבר קיבל על זה. כן. טוב, תשמע, אני אספר לכם צופים יקרים למה גלעד הגיע לפה. גלעד כותב בישראל היום, והוא מנסה לעשות את דרכו לערוץ 20, כי ישראל היום בסכנה. הציעו פחות או יותר, אם אני אבין נכון, את רביב דרוקר, לסגור אתכם, לטפל בכם. מה זה? לטפל. לטפל. הבנת? תגיד, 2020. טוני סופרנו. טוני סופרנו. תראה, אל תזלזל בו. הוא הציע לטפל בגברת ב-2015, הבולשביק הקטן הזה, דרוקר. הוא כתב בעיתון הארץ, הגיע הזמן לטפל, לדבר על הגברת. דיברו על הגברת. זה קצת מרגיש... דיברו בשרה נתניהו כמה שנים. זה קצת מרגיש שיש איזה מרכז שליטה, מרכז בקרה של דרוקר, שמנחל כל מיני גורמים רשמיים לטפל בכל מיני אנשים שהוא לא אוהב. זה לא נראה לך ככה? ממש. תשמע, תראה כותרת. עכשיו, מה הקטע? רביב דרוקר, הוא עובד בערוץ 13. ערוץ 13 היה בסכנת סגירה. חבריי הטובים בימין אמרו, יש שם עיתונאים, בני אדם, אפשר להבין את זה, פרנסה של אדם קשה כקריאת ים סוף. נקרא שלא יסגרו את הערוץ. רביב דרוקר קורא עכשיו בעצם לטפל בכם, לסגור מקום עם המון עובדים. אחד מערוץ 13 לא קם ואמר, מה אתה עושה? חופש הדיבור. אנשים זה הפרנסה שלהם. לא, מה אבל פתאום? אבל גם אתם לא מגיבים, גם בישראל היום שתיקה. מה, אתם פוחדים? למה? אני כתבתי ציוץ על זה. או, אני הבנתי מהציוץ שלך שפחות או יותר יש מצב שהסיבה לעצבים של דרוקר זה כי אתה, מה שנקרא, איך אומרים אצלנו בשכונה, עשית לו קטע. עשית לו... אנחנו הראינו שכל אגדת התשע צוללות אין לה בעצם בסיס באמצעות מסמך רשמי. שבעצם ניסח המל"ל במשרד הביטחון. שצריך להגיד, דרוקר הוא מקדם הפרשייה הידוע, כמובן, פרשייה ביטחונית החמורה ביותר בישראל. הראינו שזה לא באמת אפשרי. אם רוצים לרכוש שלוש צוללות, הם יחליפו את השלוש הקיימות, הם לא יכולים להיות בנוסף. אני לא באמת יודע. אני פשוט אומר, זה קצת מוזר לי, כן? זה קצת מוזר לי שפתאום הוא נזכר שצריך לסגור את ישראל היום לטפל בישראל היום. בוא נדייק. לטפל. ועוד למה? כי... פרקו את ידיעות אחרונות, זה פשע חדש, הבנת? לדעתי זה מופיע בספר החוקים הישראלים, שמחה רוטמן נמצא אצלנו, תכף יגיד לנו באיזה סעיף זה נמצא, הפשע החמור הזה נגד... זה אחרי סיקור אוהד כמתת בעבירת שוחד, זה המצאה, אגב, אולי דינה זילבר עכשיו מנסחת איזה משהו בהתאם לזה, בוא לא נתפלא. אולי בוס ביזמצו לפטר אותך, דרוקר ראה שאתה עושה לו בעיות, הראית שהוא מקשקש בנושא הצוללות, אז הוא אומר, חבר'ה, מה זה לפטר אותי? לטפל בי, אני מבקש, להיות מדויק. לא, אני אומר שבועז ביסמוט יפטר אותך, ואז לא יצטרכו לטפל בישראל היום. אני חושב שדרוקי יירגע רק אם יכריזו שישראל היום בעצם תורם את כל, שלדון אדלסון תורם את כל עונו לידיעות אחרונות או משהו כזה, או לחדשות 13. שמחה רוטמן, ערב טוב לך, פרשן משפטי, תגיד לי, איך זה יכול להיות שבשנת 2020... רביב דרוקר מרשה לעצמו לתת הוראות ליועץ המשפטי, אבל עוד שמע עכשיו, ישראל היום, זה הסיפור. תראה, אמרת שלטפל בידיעות אחרונות זה פשע חדש בשוק, ואכן היום בבוקר גילינו שידיעות אחרונות זה בעצם גוף ממלכתי, זה חלק מדוברות בתי המשפט, יותר נכון, בית המשפט עובד עבורו. נשיאת בית המשפט העליון, חיות, היא הפכה להיות כותבת,
בעיתון ידיעות אחרונות. צריך להזכיר כמו מנדלבליט, שגם... כן, אנחנו צריך להזכיר גם שהמול הוא נאשם בפלילים, נאשם לא חשוד. לא, והתאגידים, תזכיר את התאגידים. והתאגידים לא מועמדים לדין משום מה, באופן מאוד מאוד מפתיע, כדי לא לעכב את המשפט, חלילה. כל הבעיות האלו קיימות. בכל מקרה, היא כותבת מאמר, שאחרי קמפיין, וידיעות אחרונות עשו לנו את זה קל, ליד מאמרה של חיות, יש רשימה של כל השערים והכתרות, כותרות והכתבות שבהם מסמנים שופט, שופטים, למה הם פוסקים ככה? הם לא צריכים להיות במערכת, הולכים להם על הראש באופן ספציפי, וחיות שכל ביקורת על מערכת המשפט, אנחנו כבר רגילים למשפט. אין אף אחד שחף מטעויות, אפשר לבקר, אבל אסור לסמן, אסור להסיט, אסור להשתלח, צריך לשמור על העצמאות השיפוטית, מילה בכל המאמר שלהם. היא מתנצלת בפני ידיעות אחרונות, אדוני הארץ, אדוני הארץ אולי, על כך שבית המשפט לא תמיד מצליח, לפעמים שוגים. אז כן, כנראה שהידיעות אחרונות הוא בעצם בפירמידת הנורמות של מדינת ישראל, הוא דרגה אחת מעל בית המשפט העליון. יכול להיות שיקראו לטפל גם בנו? אני רוצה לשאול אותך, לפני שאני חוזר לגילד על הבחירות בארצות הברית, תגיד, יכול להיות שאנחנו פה טועים בכל הסיפור, כי נתניהו לא יטפל בבית המשפט. אין ספק. בנט אמר, אני בקדנציה הזאת לא אתרכז בזה. הוא אמר את זה בדיוק, אבל בסדר. הוא אמר, הוא לא מתעסק בפוליטיקה. לא מתעסק. הוא לא מתעסק בכלום, הוא מתעסק רק בקורונה. רק בקורונה. גם אם היא תיגמר, אז הוא מתעסק. רק בקורונה. בסדר גמור, הוא אמר היום בגלי ישראל. אני הקשבתי, לא בדיוק. הוא אמר בפירוש, שכמו שפרס הלך עם שמיר כדי לפתור את הבעיה הכלכלית, הוא לא מוציא מכלל אפשרות ללכת עם מי שיקדם את ישראל. זה בסדר, אני לא בא לבקר שאת בנט. אני רוצה לשאול אותך לא להשתיל על החיוב. מי יטפל בסיפור הזה? מי יציל את הימין שהוא הרוב פה מהמלטעות של המוסדות של השמאל? שאלה טובה. אני מאוד מאוד מקווה. יש מספיק גורמים גם בליכוד, גם בימינה, גם בציבור, בעיקר. יותר חשוב לי בעיניי הציבור. אני חושב שהציבור, תקרא לזה הימני, אבל שוב, אמיתית, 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 אני יודע שהכל זה ימין ושמאל. לא, זה לא ימין ושמאל. זה מתאים כרגע בצורה מאוד מאוד נקודתית לקבוצה קטנה בשמאל לבוא ולתמוך במערכת המשפט, אבל בפועל זה חוסם את הטיפול בקורונה החשובה לכולם. זה חוסם את הטיפול בכלכלה החשובה לכולם, וגם בכל בעיות אחרות של מדינת ישראל. אני מאוד מאוד מקווה שהקולות, גם בליכוד, גם בימינה, גם בציבור, ואולי אפילו תקום מפלגה חדשה שתפל רק בזה. חיים רמון מדבר על זה. אני יכול... נמצא איתנו על הקו, ואני רוצה משפט שלך. אני יכול רק להגיד לך שבליכוד כרגע יש קרב בין חברי כנסת, האם להבליט לקראת הבחירות הקרובות, שיגיעו עוד מעט, את הסוגיה הזו של מערכת המשפט. האם לשים את זה בפרונט של המסר של הליכוד, או שוב פעם להתמקד בעניינים המדיני, ביטחוני, כלכלי. יש שם קרב בין אנשים. לפני שאנחנו עוברים לאייטם הבא, אני רק שואל אותך במילה. הפסדנו? בארצות הברית? כן. אנחנו תמיד אמרנו שהסיכויים מאוד לא גבוהים, אבל מי שחושב שזה שהתחיל איזשהו טרנזישן, שנגמר הסיפור, אז לא. וגם אני לא חושב... לא נגמר הסיפור. אני לא חושב שנגמר הסיפור. מי שיגן נותנת את הקולות שלה לביידן. כן, אבל אנחנו צריכים להבין שהדברים האלה התבררו בבית משפט, אוקיי? זה שכרגע ניתן, זה לא משהו שלא ציפו שזה יקרה, כן? ועל זה טראמפ יערר, ואנחנו מדברים על מאות אלפי קולות שבעצם לא עברו פיקוח. כמובן נאחל לו... נאחל, אנחנו יודעים כרגע שכנראה זה יהיה ביידן, אבל זה עדיין לא צריך לוותר, ובינואר יש בחירות בסנאט בג'ורג'יה, סופר חשובות. כן, שניים מושבים. אם הדמוקרטים מנצחים, הם לוקחים את הסנאט, ו... שניים הם צריכים לנצח. ערב טוב לפיני פישלר. ערב טוב לכם. אני איתכם. תשמע, אתה שומע, שמחה רוטמן תגיב גם, אתם שומעים את הסיפור שאומרים יניב מביא, שהתקיים דיון לגבי סביבתו של ראש הממשלה וראש הממשלה, האם הוא משפחת... האם מדובר במשפחת פשע? והם מגיעים למסקנה שכן, זה הכל כמובן דיון תיאורטי. תיאורטי כמובן, מתודי. מתודי, תרגיל מתודי. כן, איך אתה מגיב? באמת, שאתה שומע את זה? מונח חדש, תרגיל מתודי. כן, הבנו פיני. איך אתה מגיב שאתה שומע על עוד, נקרא לזה סיפור שמבית היוצר של אלצ'ך וחברותו? איך אתה מגיב לזה? קודם כל זה סיפור הזוי של רוני אלשיך וניצב ריטמן וצוות החוקרים. לפני שנתיים וחצי, אני לא יודע, אולי היה שם פרקליט מלווה, אולי היו שם בישיבה גם נציגי הפרקליטות. בכל מקום, אני מסביר לכם שהיסודות של אותו דיון
אפשר להוכיח מהיסודות עצמם שהדיון הזה היה הזוי. למה? כי הדיון הזה נולד מראשיתו באותה השערה או התחה שאדון רוני אלשיך בא ואומר שביבי נתניהו אנשיו שולחים ומאיימים על חוקרי נתניהו, מתחקים ועוקבים אחריהם. הדבר הזה מעולם לא הוכח, רק דבר אחד נולד משם, איזו ישיבה הזויה בהתחת השם על סביבת נתניהו ונתניהו, באשר לארגון פשיעה. אני לא יודע אם אדון מפכ"ל קרא את החוק למאבק נגד ארגוני פשיעה, אני לא בטוח שהוא מכיר את הספרות המקצועית ואת הפסיקה, אבל אני בטוח שכמו שהוא רגיש לכוסברה ולגויאבות ולשקרנים וכל מיני פליטות פה של אום אל-חיראן וכל מיני סיפורים ומעשיות, הנה יש לכם סיפור ומעשייה נוסף. הדברים האלה חייבים להיבדק. אגב, אתם גיחכתם, אתם צחקתם. הסיפור הזה מפחיד כדי מצמרר ממש. טוב, פיני פישטר, תשאר איתנו על הקו. אני רוצה להמשיך את הדיון עם שמחה רוטמן. אנחנו רואים פה אותו רייכרד המצוין שעושה קריקטורות לערוץ 20 ומתאר את רודי אלשר כסוג גנסטר. תסביר לנו מבחינה משפטית, אני ראיתי שהרבה אנשים מזועזעים. דברתי משפטי ווייז, למה כל כך הרבה אנשים היו באלם מהדיון המדהים הזה? זה מגוחך מסיבה מאוד פשוטה. ברור שמדינה, כל מדינה, היא בנויה כמו ארגון. אנחנו רוצים לקוות שהמדינה בנויה כמו ארגון. אם אתה מגדיר את הפעולה של המדינה, של נבחרי הציבור, כפשע, אז ממילא המדינה בנויה כמו ארגון פשע. כלומר, זה רמת ההזיה של הדיון הזה. אבל זה מה שמעניין פה זה הרציונל. זו רמת ההזיה של הדיון הזה. רמת ההזיה של הדיון הזה באים ואומרים, רק רגע, לשכת ראש הממשלה פועלת באופן מאורגן, החלטנו שהם פושעים, אז הם ארגון פשע. זה, עכשיו, הבעיה היא שדיון כזה בכלל התנהל, הבעיה שאנשים שישבו שם לא רצו, הרי רוני אלשיך בא מהשבק. אתה יודע, יש גוף במדינת ישראל שנועד לטפל בחתרנות מדינית. מה שהם עשו, היה מצדיק מעצר וחקירה במרתפי השבק. זה חתרנות? חתרנות חד וחלק. אם יושבים גוף שכפוף לממשלה, ומגדיר את ראש הממשלה ואנשיו כארגון פשע, גם אם זה דיון תיאורטי מתודולוגיה עם חצי קריצה או בלי קריצה, אם זה מתנהל את הישיבה הזאת, הישיבה הזאת היא ישיבה של חתרנות מדינית. זה יעזור, זה ומי שהיה צריך לעצור את האנשים האלו, ולהכניס אותם לכלא, אולי למעצר מנהלים, מסוכנים למדינה. בוא נתקדם עכשיו, מעלה. עכשיו, אם זה היה נשאר רק בישיבה הזאת, מילא. מילא, אנחנו יודעים שבפועל, הם לקחו ועשו, התנהלו מול לשכת ראש הממשלה, כאילו הם ארגון פשע, לצוד עדי מדינה, לחפש להם... כל מי שנמצא בסביבתו של נתניהו הוא חשוד, אני אומר לכם אפילו אני, שאני לא איזה מקורב לראש הממשלה, כל מי שדיבר עם ראש הממשלה אי פעם, הוא כבר חשוד בפשע, אבל אני רוצה להתקדם איתך הלאה. פרקליטי הליכוד, פרקליטי נתניהו, פונים למשטרה, פונים לפרקליטות ואומרים, תנו לנו בבקשה את הפרוטוקולים של הדיון המדהים הזה, כי אנחנו רוצים לראות אותם אנשים, יכול להיות שהם אחרי זה חקרו את נתניהו, אותם אנשים אחרי זה התעסקו עם נתניהו, רוצים לראות מה נאמר שם. לפי מה שאמרו זה בטוח, לא אם אני... לא, ודאי, מי שישב שם, זה אנשים שם יהיו אחראים על החקירה שלו. ברור, אבל מה הסיכוי שהם יקבלו את הפרוטוקולים האלה? המשטרה, א', אתה מניח שהיה פרוטוקול. אני לא יודע, אין לי הרבה ניסיונות באולי ארגון פשע, לצערי. אולי עוד לא הגדירו אותי, אולי יום אחד גם יגדירו אותי. תדבר עם נתניהו יותר מפעמיים, אבל זה יעזור, זה טיעון שיוכל לעזור לפרקליטי נתניהו במשפט, להראות את הרציונל ואת ההטייה נגדם. טיעון של אכיפה בררנית הוא טיעון שעוזר תמיד. זאת אומרת, השאלה היא... זה מחזק. בוודאי, השאלה אם בית המשפט יקבל אותו, השאלה אם בית המשפט יבוא ויגיד רק רגע, אבל נבדקו עוד, היו גורמים שלא היו שם, כמה הדבר שנעשה שם בעצם הולבן בסופו של דבר על ידי הפרקליטות. בואו נחזור שנייה לפיני פישטר, פיני אתה איתנו? קודם כל, הדיון הזה חייב להיות עם פרוטוקול, זה דיון מתועד. אין ספק שהדיון הזה הוא מתועד. השאלה אם הוא חלק מחומר החקירה, כן או לא, צריכים אתם לדעת שזה דיון פנימי, אני לא בטוח שיקבל את זה סנגור של בנימין נתניהו כחלק מחומר חקירה, זו לא השאלה. השאלה המרכזית היא, הנה אתם רואים את המטרה שסומנה לקראת סוף החקירה. אתם רואים את הסטיגמה יש לבנימין נתניהו ולסביבת נתניהו כארגון פשיעה. כלומר, רותמים עגלות לפני סוסים, רצים לאילנה דיין בעובדה ויוצאים בהצהרות, יוצאים בהצהרות על ארגון פשיעה, והנה לכם אתם רואים את כל הפאזל הזה של בנימין נתניהו והצוות שלו, שמוכתם בסטיגמה של ארגון פשיעה, ואלה האנשים שצריכים להגיע אחר כך למסקנות, אם בנימין נתניהו זך כשלג או לא.
זה אחד שנמצא בעיצומה של חקירה. הנה, אתה חושב שהשופטים יוכלו להתעלם מזה? וכבר רץ לאילנה דיין ומספר לנו מה יש בחקירה ומה יסוכם בחקירה ואת כל הסיפור פיני, הזה... פיני, גילת אנחנו... שואל אותך, פיני, רגע. גילת שואל אותך אם השופטים התחשבו בנתונים האלה, במשפט של נתניהו. השופטים יכולים לקבל אך ורק את מה שמוצג בפניהם. רוצה לומר מה שהתביעה או הסנגוריה מציגים. השאלה המרכזית אם זהו חלק מחומר החקירה. זו שאלה שצריכה להישאל ולהיבדק. זה דיון פנימי. פיני פישטר, אוקיי. פיני, אנחנו רוצים... כן, משפט אחרון. זה מסמך פנימי. בחומר נוקב וקשה ככל שיהיה. לכן אני בספק אם אפשר יהיה לשים עליו את היד. אבל אתה שאלת אם יש פרוטוקול, ואני מניח שחייב להיות פרוטוקול שמתעד את כל השיח הזה שהיה שם. פיני פישטר, תודה רבה לך. שמחה רוטמן, לסיים, משפטי סיום שלך. מה הולך לצאת מזה? חוץ מהזעזוע שלנו, מעצם הדיון, יקרה משהו לעשייתם? תראה, אז קודם כל אנחנו מדברים על ועדת החקירה לצוללות. יש שר ביטחון פנים במדינת ישראל, יש לו יכולת להקים ועדת חקירה למה שהולך בתחומי המשרד שלו. אני במקומו הייתי ממנה ועדת חקירה שתבדוק את הישיבה הזאת. את הישיבה הזאת. כל מי שהיה מעורב בה, כל מי שידע עליה, כל מי שהכיר את הפרוטוקול שלה ולא דיווח עליה, לשבק, לממונים עליו ולראש הממשלה, צריך לצאת מהמשטרה. זה אחד. דבר שני, אנחנו יודעים לא מהיום שהמשטרה מתייחסת לפוליטיקאים שלנו, אגב, לכולם, כארגון פשע. מסמך יצחקי, זה בדיוק כאיזה מידע מודיעין יש לנו על נבחרי ציבור. העובדה שמסמך יצחקי פורסם, ידענו שהוא קיים, העובדה שבאותו רגע לא כל מי שהיה מעורב בו הוא אף מהמערכת, העובדה שאלשך ידע עליו ותוך כדי ישיבה שדנה בו מדליף כדי להסיר את האש ממנו, מראה לאן הגיעה המשטרה שלנו. יש שר ביטחון פנים, אני מאוד מאוד קורא לו מכאן לעשות בדק בית במערכת, ועדת חקירה לנקות את העורבות. שמחה רוטמן, פרשה משפטית, תודה רבה וברוך הבא שחזרת אלינו. לא יודע למה נהדרת מפה. תבדוק בטוויטר. היה ויכוחים בינינו. אוקיי, אנחנו נדבר עכשיו עם רוני רימון קצת על פוליטיקה, מה קורה בתוך ישראל. ארצות הברית אתה עדיין אופטימי, אבל אתה יודע אני ריאלי, אני ריאלי, ואני לא נותן, אנשים נוטים להקשיב יותר מדי לתקשורת גם האמריקאית, שהתקשורת האמריקאית ברובה זה גוף תעמולה נגד טראמפ, אין להם עניין לשקף את האמת, יש להם עניין בעצם לרפות את הידיים של המאבק שלו ולתאר את זה כמשהו עבוד, למרות שהיה ברור גם לתקשורת האמריקאית לפני הבחירות שבהחלט ייתכן שהמאבק הזה יסתיים בבית המשפט העליון. אין פה שום דבר מפתיע. רוני רימון, ערב טוב. ערב טוב. יועץ אסטרטגי נקרא לך? תקרא. בחירות? אני לא יודע להגיד לך. כדאי שתרבה את הפלאפון, כן? זה לא שלי. אוקיי. בטח של המפיק שלנו, אוהב לעמוד לידינו. אוקיי, נו. בכל אופן, אני לא יודע. זאת אומרת, כל הזמן יש דיבור, והנה יש בחירות, והנה יש בחירות. אוקיי, אני לא בטוח שזה היה... זה כן שלך. בסדר. עונן שלך. כך. כך עונן. כן. אני לא בטוח, הרי מי שיקבע את מועד הבחירות בסוף היום... גנץ מראה פה, גנץ הראה שרירים, מי שיקבע... הוא פותח ועדת חקירה, הוא עצבן את נתניהו. אז זה בסדר, אני חושב שמי שיקבע בסיכומו של דבר את מועד הבחירות זה יהיה נתניהו ולא אף אחד אחר. ואני לא חושב שכרגע המועד, אם עכשיו נניח יהיו בחירות בעוד 3 חודשים, לאחתי זה מועד מוקדם מדי בשביל נתניהו. הוא רוצה את הבחירות כשיש פה חיסונים, והנושא כבר של... כבר רואים שהחיסונים, כבר... יש הבדל, יש הבדל, יש הבדל, יש הבדל לפי דעתי בין רואים שיש חיסונים והם בדרך, לבין זה שאחוזים נכבדים מהאוכלוסייה כבר התחסנו. אוקיי? אז מה אתה אומר שהם בסוף הגיעו לאיזה פשרה שתיתן לנתניהו עוד נקודת יציאה עוד מספר חודשים? זה הסיפור? אני חושב שיש לזה סיכוי לא רע. תלוי לפי דעתי בעמוד השדרה של גנץ. תלוי בתקציב, לא? הרי זה השאלה המרכזית. כן, זה טכני, אבל זה טכני. אז יכול להיות שהם יגיעו לאיזושהי פשרה כזאת או אחרת. זה אומר שבערך עוד חודש. או שיקבעו את הבחירות בתאריך מוסכם. נניח לחודש מאי או משהו מהסוג הזה, או אפילו אפריל, זה כבר יהיה, החיסונים כבר אני מקווה שיהיו פה. אוקיי, בוא נדבר רגע על בנט. בנט לא מתחייב להמליץ בעצם על אף אחד. הוא אומר, אני אפעל עם מי שהכי טוב למדינת ישראל. בנט... אתה יועד שלו, אתה אומר לו, תמשיך בקו הזה? בנט
יציג את עצמו כמועמד לראשות הממשלה, okay. נקודה, אני לא רואה שום סרט אחר. ברור. חוץ מהמילים האלה הוא אמר את הכל בקטע הזה, והילד שקד כבר אמרה לפי דעתי יותר מזה. למה הוא אומר את זה? כי משום שהוא לא רוצה להתחייב ללכת עם נתניהו כדי למנוע זליגה של מצביעים שהיום נמצאים אצלו והם אנשי מרכז בחזרה למפלגות של מרכז שמאל. עליהם אני רוצה לשאול אותך, אתה לא בא מהימין, אתה מכיר את מצביעי המרכז שמאל, בסדר? ביום הבוחר, ביום הפוקד, האנשים האלה נשארים עם בנט, או שפתאום הם שומעים, כמו אצלנו, אצל הימין, שומעים את קריאת הקרן יער וחוזרים הביתה. ובנוסף, אם אנחנו דיברנו על הקורונה, אם באמת הקורונה הולכת ודואכת, מה בעצם יש לו למכור לאותם מצביעי מרכז, כן? למישהו כמו בנט. יש לך שתי שאלות פה. א', האם הם נשארים? בית, מה יש למכור? זאת אותה שאלה, לפי דעתי. אני חושב שבנט ממצביעי המרכז שמאל יצטמצם. זאת אומרת, אני לא חושב שהוא יישאר על 22 מנדטים. הוא ירד. הוא ירד מהצד הזה. להערכתי הוא ירד גם משום שחלק ממצביעי הליכוד יחזרו הביתה. הרי הוא קיבל כן. את כל מאוכזבי נתניהו, הוא נכון. קיבל, אני מעריך. שבהמשך לשאלה שלך, כשמצבם של תושבי מדינת ישראל ייראה טוב יותר, חלק ממצביעי הליכוד שעברו לבנט יחזרו הביתה. מתפרסם שסמוטריץ' דורש את מקום שני בימינה, אתה עם בנט יחד בחדר, נותן לו? נותן לו בכלל? נותן לו, אני אגיד לך למה. נותן לו את מספר 2? כן? נותן, לו, נותן לו את מספר 2 ואני אגיד לך למה, אני אגיד לך. אמנם הוא יחטוף על זה מהמרכז שמאל, כן. הוא יחטוף מהמרכז שמאל, להערכתי חלק גדול מהמרכז שמאל הוא יפסיד בלאו הכי. אם הוא לא נותן לסמוטריץ' את מה שהוא רוצה, הוא עלול להפסיד את המצביעים. את הימין, את הבייס. את הימין. עכשיו, אני חושב, אני למדתי מנתניהו, אחד הדברים, זה קודם כל תדאג לבייס שלך, ואחרי זה תחפש קולות במקומות אחרים. אז אין מה לדבר על 20 ומשהו מנדטים במצב לא כזה. 22, לא, אני מסכים איתך. אני חושב, אתה יודע מה? אם בנט יקבל 12 מנדטים, זה לפי דעתי יהיה הישג יפה מאוד. אתה רציני? אני מסכים איתו, אני מסכים איתו לגמרי. למה אי אפשר לדעת? ואני חושב שבנט טועה פה, בנט טועה פה בגדול לדעתי. למה הוא טועה? הוא עוד לא טועה. לא, עם זה שהוא שם את כל הז'יטון עם על העניין של שבט אחים גם יחד ובואו נהיה ביחד. לא ריבונות, לא משפטים. ולא ריבונות ולא משפטים. כי כמו שהוא אומר, הוא לא יפסיד, אני אגיד לך, הוא לא יפסיד, זה לא משנה מה שהוא יגיד. את הימין, את הימין ימין, הוא לא יפסיד בלי שום קשר למה שהוא אומר, כי אין להם אלטרנטיבה. ולכן זה שהוא הולך טיפה יותר לאזור המרכז, זה עשוי לעזור לו. רוני רימון, יועץ אסטרטגי, נעמת לנו מאוד. תודה רבה. אנחנו נצא לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. דקה, אנחנו חוזרים. חזרת אלינו להבימה, ערב טוב לחנן עמיהוד. ערב טוב שמעון, ערב טוב גלעד. מה שלומך? לא רע, בסדר. יפה, אותך אנחנו מביאים לפה כדי לדבר על מגמה שאנחנו רואים בזמן האחרון. בעיתונים, יותר פרסומות ופחות כתבות, ואני מדבר על משהו שבמיוחד היה לפני מספר ימים, פרסומת עטפה את העיתונים הגדולים, זה לא רק ידיעות, זה גם ישראל היום, סליחה, ועוד עיתונים. לא, זה לא חדש אגב. ופשוט אין עיתון, אתה רואה פרסומת, אין בכלל. תראו, מפיקים... היום כולם. כדי להגיד פה לאנשים שמגיעים לעמדת השידור, נתניהו... זה לא חדש. בוא נחזור לעניין. זה כבר לפחות 10 שנים. כן. זה לא חדש העניין הזה. וזה מבטא בעיניי... זה לא חדש בעוצמה הזאת? לא יודע. אני ראיתי הרבה פעמים באמת את העטיפות האלו. ידיעות אחרונות עושים את זה הרבה, כי ידיעות אחרונות יש להם מצוקה אפילו מיוחדת. כל הענף לא של הפרינט, פרקנו את ידידות אחרונות בעצם. וזה, אנחנו רואים, הנה, במשפט הזה. זה לא היה נתניהו, אנחנו רואים, זו הייתה עטיפה כן. של עיתונים גדולים. זה פשוט... תקשיב, במשפט הזה הראשון שהוא כתב רביב דרוקר, הוא צודק. העסק גמור, הוא כתב את זה על ידיעות אחרונות, הוא השים בזה את עיתון ישראל, את ישראל היום, הוא אמר, העסק גמור. עכשיו, ברור שזה... מה זה גמור? ידיעות אחרונות גמור? לא. זה מה שהוא כתב. הוא מתכוון. נדב יעל עובר. אצל ידיעות אחרונות. נדב יעל עובר לידיעות לא כעסק. שאלה מעולה, אתה יודע שאני באמת שואל את עצמי הרבה. למה הוא עובר? עזוב, יש לי את אחרי השידור, אני אגיד לך מה אני חושב. אחרי השידור. חבר'ה, חבו שנייה את המקלט. מה שאני למה נדב יעל עובר לידיעות? אם הפרינט גמור, אתה לא רוצה לדבר. לא על נדב יעל. אוקיי. לא על נדב יעל, אבל לגבי הפרינט... זה משהו לא מקשיב לדרוקר, אגב.
מבין, אחרת... זו בעיה רצינית מאוד. זה צריך לטפל בו. לגבי הפרינט בכלל, צריך לטפל בנדב אייל. תצייץ את זה. כן, דרוקר השרלטן, כמו שהראל סגל קורא לו, יטפל בכולם. הם חברים. לגבי הנקודה... צריכים לטפל בכולם. לגבי הנקודה של הפרינט בכלל, וידיעות אחרונות בפרט, אנחנו רואים מגמה קבועה של החלשות של הפרינט כבר מלפני 20 שנה, מאז שנכנס האינטרנט לחיים, והוגת הפרסום הלכה והתכווצה, והתקציבים עברו מהפרינט. גוגל, פייסבוק מחסלים אותו. בדיוק. וזה כל הזמן קורה. זה פוגע גם בטלוויזיות. עכשיו, אצל נוני מוזס, זה הרבה יותר גרוע. הוא היה קבוצת ידיעות אחרונות לפני 20 שנה, בלבד, זה לא הרבה זמן. היא הייתה שווה 2.2 מיליארד שקל, זה היה שווי הקבוצה. אנחנו היום מדברים על 600 מיליון שקל, 650 מיליון שקל שווי כל הקבוצה. תחשבו על המחיקה של הערך שהוא עשה לא רק לעצמו, למשפחה שלו. אם אתה כבר מדבר על זה, צריך להגיד שלקראת ינואר, לקראת פתיחת המשפט של נוני מוזס, הוא עובד חזק מאוד כדי לקנות את המניות שנמצאות בידי בנק הפועלים, שהיו בזמנו בידי פישמן. נכון. עכשיו, זה לא מה ש... כנראה שיש לקבוצה כסף. המצוקה, יש... נכון. זה לא חדשות 13, בואו, כאילו, למרות מה ש... בדיוק. זה לא חדשות 13, הם לא הולכים לפשיטת רגל. הם לא הולכים לפשיטת רגל. אבל הם חפו חזק. השאלה אם צריך לעבור לאיזשהו מודל, עוד פעם, אני מישראל היום, אז אני לא מדבר ספציפית על... דווקא ישראל היום אין עליו את השוט הזה, כי ישראל היום פחות מחויב למודל של שורת רווח מהעיתונים האחרים. מה שאני אומר זה... כן, ישראל היום גם מוחרמים, הם לא מוכנים להגיד את זה. ישראל היום מוחרמים על ידי... קרטל של משרד הפרסום. קרטל הפרסום הישראלי. וזה אחד המקומות, עם הכי הרבה חשיפה, אל תדבר, אני יודע שאסור לך לדבר, ערוץ 20 אומרים לי, אין לך הרבה רייטינג. שזה לא נכון בעיניו, אבל לא משנה. ישראל היום אחד גופי התקשורת עם הכי הרבה רייטינג. כן. אתם מבינים, צופים יקרים? 5-6 משרדי פרסום בתל אביב. לא מפרסמים בישראל היום, כמעט. מה שאני רוצה להגיד זה שהמשבר, לדעתי הטרמינלי, שאין ממנו, אין ממנו מוצא, ולכן זו שאלה מעניינת, ונדון עליה אחרי השידור, למה נדב היה לעשות את מה שהוא עשה, היא פשוט מאלצת את גופי התקשורת האלו לבגוד בנשמה שלהם עם תוכן שיווקי. עכשיו, תוכן שיווקי לא אתה כזה. אתה כבר לא מבדיל בין תוכן שיווקי. יפה. לבין, יפה. אני אומר לך, אתה צריך ממש עם סכום מגדלת. קודם כל, בפוקס... אתה יודע מה הבגידה האמיתית בנשמה שלהם? זה שהם צריכים לקחת את המיצגל, זה שהם צריכים להכניס ימנים בשביל להגדיל את הרייטינג. לדוויה לא ימנים. זה הבא, נכון, אבל אני אומר, כן מנסים לשלב, למשל שעכשיו מקדמים את המיצגל, נכון, לעמודים 2-3 במוסף, תאמין לי, אוקיי, אני לא אומר את זה מידיעה, אבל אני בטוח שהם לא עושים את זה בלב שמח. לא, הם רוצים, כי זה עניין של רייטינג. על הפרסום עצמו, שאתה אומר ש... שהבעיה היא ש... הבעיה היא שאין להם ברירה, אין להם, כדי להצליח לשרוד, הם חייבים לעשות את זה. עכשיו, הם ניצלו, אני מזכיר לכם, שעיתון ידיעות אחרונות ניצל מדין פלילי רק בגלל אכיפה ברירנית. אני מזכיר לכם את משרדים של יש עתיד, הרי הם אמרו שסיכור חיובי שווה שוחד. משרדי יש עתיד נתנו עסקאות, אם אני זוכר נכון, 11 מיליון שקל מכספי ציבור. שר חינוך, שי פרון. יפה. נתן להם תקציבים. לא רק, גם שר הרווחה. גם שר, נתנו שם כולל כתבות חיוביות. אתם תעשו לנו כתבות חיוביות. כתבות חיוביות, לא סדין כזה שהוא... ונתניהו מעמידים לדין בסוף. יפה, יפה. כתבות שמתחזות לתוכן, לא לתוכן שיווקי. מה, אנחנו נמצאים בסדום פינת המורה? אז מי לזה, תראה עד לאן הם צריכים לפגוד בנשמה שלנו. חנן, אין לנו עוד הרבה זמן. מה המודל הכלכלי? דבר איתך עכשיו עסקית, בסדר? לא לרדת על ידיעות סתם. או ישראל היום. ישראל היום אני מבין. מה המודל הכלכלי של עיתונים כמו ידיעות? איך הוא משאיר את האף שלו מעל המים? קודם כל, בעיניי הוא נואש. נוני מוזס נואש. מה? זאת גם דרמה אנושית. הבן אדם מחק את השווי של הירושה שהוא קיבל, מאבא, לאחיות שלו יש בזה חלק. הוא לא רואה מוצא. אולי הוא חושב על איזושהי אפשרות שתוקם קואליציה שתתמוך עוד פעם. תקשיב, כל זמן שישראל היום בתמונה, אין לו תקומה. לנוני מוזס, לידיעות אחרונות. הוא בונה על איזושהי קואליציה שבאמת תקדם שוב פעם את חוק ישראל. אני שואל את עצמי, הוא גם ניסה כמה פעמים למכור את העיתון, ולא מצא קונה. בסוף זה לא הצליח להבשיל העסקה. מצד שני, אתה רואה, כמו שאתה אמרת, הוא קונה את המניות של בנק הפועלים. הוא קונה את המניות מחזק כמה מאוד. הוא נכנס אול אין. אול אין. ומה עם הארץ? מה עם עיתון הארץ? עיתון הארץ זה אופרה אחרת לגמרי. יש להם את המנועים שלהם. אני פרסמתי במידה כמה משרד הביטחון מפרסם בארץ. זה לא רק זה. מפרסם הרבה יותר. הרבה יותר מעבר לגודל שלו. זה לשכת הפרסום הממשלתית בועז טמבלר. אין לי מושג למה הם נותנים לעיתון כמו הארץ שהחשיפה שלו יחסית קטנה. אלא אם כן הוא מאיים עליהם ועל עוד אנשים אחרים. אני לא מבין למה הארץ באופן קבוע
מקבל כסף מעבר לגודל שלו, אבל מה עמוס שוקן טוען? אני, עמוס שוקן טוען שהחומת השלום העבירה אותו לרווחיות. אבל אני אומר ש... ובזה נסיים, אני מבין זמן. אני אומר... אף עיתון לא רווחי. אני, אז אני אומר שעיתון הארץ תמיד ישאר על הרגליים, מכיוון שאם השמאל הישראלי הוא עץ שיש לו ענף של פוליטי, מפלגה פוליטית וענפים של זכויות אדם, הגזע שלו היה תמיד ויהיה תמיד עיתון הארץ, ועל כן העיתון הזה לעולם לא ייפול. אם יהיה קשיים תזרימיים, יבואו כל מיני שותפים סמויים, שותפים זה, ויחזיקו את העיתון הזה בזה. הוא אמר יבוא איזה גרמני שיקנה. חנן אמירו מצוין, פרספקטיבה, תודה רבה לך. אנחנו שוב יוצאים לפרסמות, אל תלכו לשום מקום, דקה אחת, אולי שתיים, מקסימום שלוש. אלינו, גלעד, חשבנו לבדוק את הקורונה, את ההשפעה שלה על הסביבה, על בעלי החיים, ואני חייב להגיד שקיבלתי היום איזה דוח של השירות המטאורולוגי העולמי נדמה לי, תפסו שם כמה משפטים את תשומת ליבי. ערב טוב לדוקטור יונתן אייכנבאום. ערב טוב. כן, עץ, מה אמרנו? עץ אלון. עץ אלון, כן. אני רוצה להקריא לך משהו. אתה מנהל גרינפיס בישראל. נכון. תסביר לי את זה, כי אני חייב להגיד שאני כאיש ימין, אני הרבה פעמים אומר, מה מבלבלים את המוח, כל הזה שמי עצמי וזה. מצד שני, הבן שלי הבחור אומר לי, יש באמת בעיה, כדור הארץ סובל והכל. ואני נמצא בין שני... באמת אין לי דעה מוחלטת בעניין. אז בוא תקריא את המשפט. בוא אני אקריא לך משפט, ותגיד לי דעתך. בסדר? אומרים ככה החברה האלה. פעילות אנושית היא מזרית ופחותה מהשינוי הטבעי המתחולל מדי שנה. דוח שפרסם הארגון מראה כי מוצע פליטות הפחמן, הדוח המצני, סיום 2 בחודש ספטמבר, פאפאפאפאפאפאם, הרבה יותר קטן, אבל גזי החממה עצמם, לא ירדו. הכמות שלהם, נכון. למרות הפסקה או עצירה רצינית מאוד של הפעילות האנושית בעולם, המשיכו לגדול. לא רק שהם לא יורדים, גזי החממה גדלים. תזכיר שזה בארץ. חשוב. 100%. בסדר גמור. כשאני קראתי את זה אמרתי... זה לא באיזה אתר ימין קיצוני. מה, הם עובדים עלינו? אז נסביר... אם הפעילות האנושית, אני רוצה לסיים את המשאלה שלך, אם הפעילות האנושית לא משפיעה, אז מה אתם רוצים מאיתנו? אז זהו, השיחה שנכנסתי ככה, הרגשתי כזה, באמת בלהט העניין. אז קודם כל, כל הסיפור הזה זה סיפור שסביב מה שנקרא אפקט החממה. הדבר הזה התגלה פעם ראשונה לפני 200 שנה. ההשפעה האנושית על גזי החממה על ידי כימאי שוודי לפני 120 שנה. עכשיו, מה קרה בקורונה? אז לפני המהפכה התעשייתית בעצם. לא. ההשפעה האנושית בתחילת הפחם. האמירה של הבחור השוודי... הוא רואה שזה קשור למחזורי השמש. לא. גילד מאוד מתוחכם. אני מבין. ההשפעה הייתה בעצם לפני ברך, אתה יודע, באותה שנה שהרצל כתב מדינת היהודים, אז המדען השוודי, הרניוס, ראה ששורפים הרבה פחם, ואומר כששורפים פחם, אנחנו לוקחים פחמן דו חמצני, משחרים אותו לאטמוספירה, הדבר הזה יחמם את כדור הארץ. זו הייתה האמירה שלו. מה קרה בקורונה? בקורונה הייתה האטה בתחבורה, בפעילות התעשייתית, בהמון המון דברים. האטה הזו, איך היא באה לידי ביטוי? הפליטות גזי החממה של האנושות, שאנחנו מודדים אותם כל שנה, ירדו במשהו כמו 5%. זה פחות או יותר. זה מה שהיה. גם אתה לא קיבלת את הפלאפון. נכון, בדיוק. לא סתם. המפיק שלנו פשוט לא דואג שקבלו את הפלאפון. אין בעיה. ואז מה שקרה זה שאיבדנו 5%. המשכנו לפלוט. בסדר? המון גזי חממה. עכשיו, כמה זמן מולקולה כזאת שורדת באטמוספירה? 50 שנה. מה זה אומר? אם עכשיו אנחנו עוצרים לחלוטין לפלוט גזי חממה, אנחנו נראה את התוצאה, את ההשלכה, את הירידה בריכוז של פחמן דו חמצני רק עוד 50 שנה. זה כלומר, מה שזה אומר. זה עדיין גם יעלה, גם אם עכשיו כל האנושות בדיוק. מפסיקה את המפעולים. לא, זה לא יעלה. אבל זה עולה. לא. אבל זה לא ירד, הוא מתכוון. כי הירידה... זה הבנתי. הייתה ירידה ב5% בכמות שאנחנו פלטנו, אבל המשכנו, מה זה אומר? זה אומר שבמקום להוסיף 0, הוספנו 95 במקום 100. זה מה שזה אומר. זה לא כלומר, העלייה התמתנה. בדיוק, העלייה התמתנה. אבל תראה, השאלה היא... באמת, אני יודע בזה. אבל אני... צריך לחקור את זה מבחינה מדעית, להבין מדעית. אני רוצה להגיד לכם משהו על זה. מזג האוויר זה אחד הדברים הכי פחות מדעיים שאני מכיר. זה לא נכון. כשאתה יוצא... אתה לא יכול לחזות אותו. המזג האוויר כן. מה זה מדע? אבל האקלים לא. פרדיקטבול. מזג האוויר כן, אבל האקלים לא. האקלים זה מזג האוויר... אתה יודע, כשאני יוצא... קר לי, אז אני צריך לשים מטריה או מעיל, אז זה אישי, נכון? אבל מדע האקלים
מדובר במודלים מאוד מורכבים, ומדובר בעשרות, באמת בעשרות קבוצות של מדענים שיושבים בכל הרחב העולם. עכשיו המדענים האלה הם באים ללא אג'נדה פוליטית. זה איזשהו... עכשיו, הרי למי יש את הכסף? חברות הנפט, שעשירות יותר ממדינות רבות, ידוע על זה, דרך אגב, אתה יודע מה... אבל, אבל של... איך זה מתיישב עם זה שאנשים שמעזים לפקפק, עוד פעם, לא, אני לא מומחה, אני לא יודע, מדברים על ממש מסע השתקה נגדם, כלומר, אתה אומר, אין אג'נדה, אבל אנשים שמעזים, נכון. מה שנקרא, לחוג מהשורה... אז, נכון, אני בעצמי שאלתי מדען אקלים מוכר בארץ, אני רוצה להגיד לי, איך הדברים האלה עובדים? והוא הסביר לי, אומר לי ככה, הוא אומר, כשהתחלנו עם הנושא של משבר האקלים, ובדקנו את ההשפעה האנושית, היה מאוד קשה לפרסם בכתבי עת. כי ככה המדע עובד, המדע מבקש שתביא הוכחות ושתוכיח ושתוכיח, והוא לא מקבל את הדברים שמתקדמים בקלות. עכשיו, מה קורה היום? היום קורה שיש בערך כ-40 קבוצות בכל רחבי עולם. הקבוצות האלה עובדות על מודלים. כל אחד, יש קינת סופרים בנושא הזה. כל קבוצה עובדת לפי הרציונל שלה ואיך שהמודל שלה עובד. ולמעשה, עם הנחות יסוד לפעמים שונות, והם מגיעים כולם לאותן דברים. דרך אגב, תעשו ניסוי פשוט. משפט לסיום, אנחנו משפט צריכים לסיום. לסיום. אז אני ממליץ, כל אחד עושה ניסוי פשוט. לוקח בלון, מכניס תוך הבלון הזה פחמן דו חמצני, רואה שהוא שם את האור. ככל שמכניסים יותר פחמן דו חמצני, זה יתחמם. זה פשוט, זה מדעי, זה לא פוליטי. הוא בלבל אותי, הוא גם צרפתי, הוא גם עם כיפה על הראש, והוא גם נעל גרין פיס, וגם זה בניגוד לנתונים שאני קורא. חבר'ה, תשפטו אותם, אני לא יודע מה... לדעתי הדבר שהכי מעניין פה, אוקיי? אוקיי, נגיד האדם משפיע, האם מה המחיר לזה שהאנושות סוג של תעצור את עצמה בשביל להפחית גזי חממה? דוקטור יונתן אכנבום, אנחנו חייבים לסיים, תודה רבה לך. תודה לכם. פרסומות, ותכף תחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ואנחנו נמצאים פה עם פרופסור חיים שקד, שהוא נשיא מכללת חמדת הדרום. נכון. ואתם מעניקים אות חוסן חמדת הדרום. מה זה האות הזה? אנחנו בכלל בחרנו את החוסן כנושא מרכזי בעשייה החינוכית שלנו. הטענה שלנו היא שאחד התפקידים המרכזיים של נשות ואנשי חינוך זה לפתח ולטפח את החוסן של התלמידים. ובמסגרת העשייה שלנו תחת הכותרת הזאת, אנחנו בין השאר החלטנו להעניק אחת לשנה את אות החוסן לאישים מיוחדים בחברה הישראלית, שבעינינו מסמלים חוסן אישי וחוסן לאומי. ולמי הפעם החלטתם? הזוכה הראשונה הייתה מרים פרץ, כמובן, שאני חושב שאצל כולם היא מיידית מתחברת לחוסן. נכון. וכולנו מכירים אותה. בהחלט. חוסן של יציאה מתוך, של צמיחה מתוך משבר. מתוך משבר עצום, שאין שני לו. כן, באמת, כן. כן, לאבד שני בנים זה מטורף, והיא לקחה את זה באמת למקומות של עשייה למען הכלל, של חיזוק הרוח הישראלית. הזוכה השנייה זה להקת שלווה, שזה בעצם להגיע מנתוני פתיחה לא קלים להגשמת החלומות הכי רחוקים. אז להקת שלווה קיבלה גם היא את אותה חוסן, והזוכה השלישי זה הרב דוקטור שרון שלום, שהוא התחיל את חייו בכפר קטן בצפון אתיופיה, עלה לבדו לארץ בלי ההורים שלו, והגיע גם לכהונת רבנות. הנה, אנחנו רואים, אנחנו רואים תוך כדי, אנחנו שומעים את מרים פרץ, אנחנו רואים אותה. בואו נשמע את מרים פרץ, אחד מהזכות שלכם. בבקשה. שמישהו לא יבין שמשמעותו של חוסן זה שהצרות לא נוגעות בך, שאתה לא נופל. אני חושבת שחוסן זה היכולת ליפול, כן ליפול, אבל לדעת שאפשר לקום. זה לא אומר שאם אני אומר אני יכול, אז אני חזק. אני יכול, זה אומר שאני נדרש לבטא עכשיו בסיטואציה הזאת את מלוא הכוחות שנטועים בי. ואין אדם שנולד בלי כוחות. את זה אנחנו צריכים להשריש בבני אדם. בעצם בתקופה כזאת, בתקופת קורונה. האמת שאנחנו התחלנו עם החוסן עוד לפני הקורונה. אנחנו נמצאים באזור עוטף עזה, ואנחנו ראינו שתלמידות ותלמידים באזור שלנו חייבים טיפוח של החוסן כדי להצליח להתמודד עם הלימודים שלהם תחת המציאות הביטחונית באזור שלנו. כך שאנחנו הקדמנו את כולם.
עכשיו בקורונה החוסן קיבל תפקיד הרבה יותר גדול, במיוחד לתלמידות ותלמידים שצריכים לנהל את הלמידה שלהם בעצמם, צריכים מכוונות עצמית ללמידה, כי אין כבר מורה שעומד לידם ואומר להם בואו תלמדו, והם חייבים לקחת אחריות על הלמידה שלהם. אז החוסן הוא היום מרכיב עוד יותר מרכזי בהצלחה של תלמידות ותלמידים. מה התכונה הכי חשובה שצריך כדי שבן אדם יהיה עם חוסן? נגיד ברוך כמו גילן. אוח, אני אומר לך. לא, אין הרבה חוסן. אין הרבה חוסן. אם אתה לוקח אותו. איזה מנת חוסן כזו. בדיוק, תן לו איזה מנת חוסן, תרביץ בו איזה מנת חוסן. אני חושב שבאמת הצלחה בחיים היא נקבעת לפי הרבה דברים שלא תלויים בנו. אבל חוסן זה אחד הדברים היחידים שאפשר לפתח אותו. את נתוני הפתיחה שלנו מבחינת החתך הסוציו-אקונומי שאנחנו באים ממנו והשכלת הורים וכדומה, אנחנו לא יכולים לשנות. אבל את החוסן, את האמונה שלנו בעצמנו, אני חושב שחוסן מתחיל בחלומות גדולים ובנחישות להגשים אותם. דווקא החלום בעיניך יוצר חוסן? כן, אני חושב שאחד מהמרכיבים של חוסן זה ויתור על החלומות שלך. אם אתה לא שואף לשום מקום ואתה לא רוצה להגיע רחוק, אתה לעולם לא תגיע. זה לא מייצר אבל אכזבה אם אתה לא מגיע ליד, כי חלום כשמו כן, הוא לא תמיד נכון, אז החלומות, החלום. נכון, אז החלומות צריכים להיות מציאותיים, הם לא צריכים להיות בלתי הגיוניים, אבל אני הרבה יותר רואה ויתור על חלומות מאשר חלומות שאפתניים מדי. הרבה פעמים אנחנו מגבילים את עצמנו למה שאנחנו חושבים שאנחנו נוכל להגיע בקלות, ואם אנחנו קצת נאמין יותר וקצת נחשוב גבוה יותר, אנחנו נגיע גם לשם. אני חושב שזה אפשרי. פרופסור חיים שקד, תודה רבה לך, ושיהיה לכם בהצלחה. חוסן הוא דבר מאוד חשוב במיוחד למדינה כמו שלנו, ועכשיו, גלעד צביק, תודה רבה גם לך. אנחנו עוברים לאראל סגל ובועז גולן, באולפן המרכזי של ערוץ 20. ערב טוב לכם, חברים. ערב טוב גם לך, שמעון ריקלין. שמעון הריקלין, מה שלומך? האמת שבסדר גמור, התרגלו פה שאנחנו נמצאים בהבימה. וזהו, איפה התפורה מאתמול? מאחוריך, מאתמול הייתה תפורה יפה, איפה היא? תשמע, זו הייתה תפורה, לא שמענו את עצמנו, וקצת אנשים, אחרי זה גם ליוו אותי הביתה, כל מיני אנשים שנראים כמו מלאך המוות. אתה עושה חיים. אבל האמת ששרדנו. שמעון, אני מציע לך לצפות בתחילת המהדורה שלנו. אנחנו בפרסום ראשון. מדוע ועדת החקירה של שר הביטחון, מר בני גנץ, נגועה בניגוד עניינים חמור, לכאורה. אז תקשיב. ברור שאני אצפה. כמובן. תקשיב ואצפה. תודה. בהצלחה, חברים. תודה רבה. תודה.